מה קורה חברים? כאן אופק וטארו, והיום אנחנו בסרטון של סתם בלגז עם חברי החמוד כפירוסה. רק שתדעו, תירשמו גם לא לערוץ. כפיר, תגיד את השם של הערוץ שלך. כפיר טי באנגלית. תכתבו כפיר טי באנגלית ושם יהיה הערוץ שלו ותיכנסו אליו. אם אתם רואים ערוץ של ווינר של ווינר אמיתי, אז כנסו אליו. כן, זה הערוץ שלי. אתה רוצה תשמעו, כולם חושבים שאינדה גיים הוא היוטיובר הכי טוב וזה, אבל אנחנו יוטיוברים, אבל תחשבו על היוטיוברים כמונו, אנחנו לא מגיע קצת, אז מה אכפת לכם ללחוץ על כפתור קטן ופשוט לשמח אותנו, כולנו להיות שמחים. כי אני רוצה להגיע למאקיי. תשמע, החלום שלי להשיג פליי מאקיי. טוב, אז אם אתם רוצים... של 10 מיליון אבל. אם אתם... לא, אני רוצה טוב, אז אם אתם רוצים לשמח אותנו, אז בבקשה תלחצו על כפתור הסאבסקרייב שנמצא למטה בתיאור. אוקיי, תחזור בתיאור. כאילו למטה, טוב. בואו נחזור לסרטון. אז כפי שאתם רואים, סיימתי את השלב הראשון. יש! קרישוני. קרישוני, מי לא אוהב קרישוני? שלב שני, קרישוני. קרישוני, קרישוני, קרישוני שלי. אוקיי, זה קצת קל, זה קצת קל. אומייגאד. לא קריש, קריש רע, קריש רע. קריש רע. טוב, כרגע זה נראה מאוד מאוד מבטיח. כפיר, תגיד, כרגע אני וכפיר לא משחקים ביחד, אבל במשחק הבא שנשחק ביחד. כפיר, יצא לי! אני דורס את הג'מס שלי בחזרה! טוב. בוא נעבור לסלון. אוקיי, טוב, תשמעו כולם, חברים, שכחתי להמשיך, אז הנה אני... פה אני יכול לשחק. טוב, אז בינתיים כפיר עושה סרטון בפורטנייט, תאמין לי סרטון טוב. את האמת, אני לא בטוח אם הוא טוב או גרוע, אבל... לא! טוב, שלמתי פרסומת אחת ואנחנו חוזרים. כולם לפרסם את אוזניות אינדה. אוזניות אינדה הן הכי טובות. יש לי אוזניות. תקנו אותם, מי שלא... יש לי את כל הדברים של אינדה גיים. כובע אינדה, יש לי רק תחתוני אינדה. כן, והוא מכור לאינדה. הוא אינדה בעצמו. כן. טוב. אני רוצה להיות מצליח כמו אינדה. אתה לא תצליח כמו אינדה. אני אצליח יותר. אתה לא תצליח. טוב, בלי להעלים. מי אומר? מונופולי! טוב, תבחר מספר, זה, תשמעו, אוקיי? ימין זוגי, שמאלי זוגי. זה שיש לי... אוקיי, תגיד מספר. אני? כן, תגיד. 88 מיליארד 987 נקודה 99999 7. 999999999. טוב, זהו. טוב, יש לנו הפרעה קצת בלתי צפויה ומעצבנת, אז לא סיבה. טוב, אני אמרתי לו בדרך מאוד רגועה להפסיק. מה אלק? אני באמת אמרתי לך את זה בדרך רגועה. I'm dying here. It's hot sauce. טוב, כרגע זה מאוד... ברה, איך הצלחתי את זה? תנמיך. חכו, הפרעה בלתי צפויה. טוב, הנה אנחנו ממשיכים.
ונכון אז כולם להירשם אליי. לערוץ שאתם רואים עכשיו ששמו שניצלון, ששמו אני לא יודע איך קוראים לו. ותשתפו את הסרטון הזה כדי שכולם יראו. ותלחצו על הפעמון ועל הלייק כדי שתהיו זמינים לכל סרטון שיצא לי. מי שלא יודע, לא! זה הסקולטרופר. מי זה סקולטרופר? לא משנה. מי זה? הוא חתיך. מי שלא אוהב סטמבל, אוקיי. טוב, אני... למה שמישהו יקנה דיפולט? למרות שקניתי דיפולט. טוב, יש לנו כאן... אם יוצא לי כאן משהו טוב, כולם חייבים לעשות כאן לייק וסאב. סתם אם יוצא לי משהו, כולם חייבים לעשות לי לייק וסאב. יצא משהו, אתם חייבים לעשות לי לייק וסאב. כן, רק עכשיו התחלתי את העונה. אל תשאלו, אני פשוט דביל. אין לי מספיק. מה הדבר האחרון אוקיי חברים, אתם מכירים אותי ואני אוהב להחליף משחקים, והמשחק הבא שאני עומד לשחק כאן בסרטון הזה הוא משחק שכולכם אוהבים. זה המשחק הכי קשה שנוצר על קיומי העולמות, וכולכם מכירים אותו. מי? טראפ רומס 2. לא! פלאש. אני רק אשים ברקע עכשיו את הצעקות שהיו בערוץ של לפני שנתיים שניסיתי את זה. לא! אוקיי, כן. אנחנו סטארט whatever. אוקיי, יאללה. תגיד. לא! די, אוקיי. זה משחק שאינדגיים שיחק בו? די, אינדגיים הוא גרוע. הוא מלך. מי שלא יודע, הוא היה אצלי ביום הולדת פעמיים. זה לא אכפת לאף אחד. כי גם השנה הוא יהיה אצלי ביום הולדת. מדד. אולי זה... אוקיי, בואו נפסיק לדבר על אינדגיים, כי אני אינדגיים מלך. אנחנו הפרוים האמיתיים. אני פרו. אתה גרוע. אני הפרו פה. מי אומר שאני הפרו לא! די לצעוק, נמאס חלאס. טוב חברים, זה המשחק הכי קשה בעולם. אני שונא אותו. אינדגיים שיחק בו. אוקיי, תפסיק על אינדגיים. אינדגיים הוא טוב, אבל לא צריכים לדבר עליו. למה אני תמיד שוכח את זה? באמת, למה? מה? לא! למה זה כזה קשה? כן, יותר מדי. 10 לבבות? לא, אני לא הולך לעשות 10 לבבות, זה סתם לי. כפיר קצת מציק לי כאן. אם אתם שואלים למה כפיר הפסיק עם הסרטון, הוא רוצה לשחק במשחק גרוע אחר, שאף אחד בעולם הזה לא מכיר. טוב, זה הניסיון האחרון שלי, שבו אני עכשיו לוקח 10 לבבות. תרשמו לי לערוץ כפירתי, חשוב מאוד. טוב, כן, תרשמו. אני משחק סטמבל גייזי, יש לי 272 כתרים, כי אני מלך. לא, כי אתה פשוט חרשן. לא משנה, שהפרסומת תיגמר, אז... אוקיי, הנה אנחנו ממשיכים את הסרטון עם עוד 10 לבבות. זהו, יופי, ועכשיו. אתה בלייב? לא, אני לא בלייב. למה? כי אני לא רוצה להיות בלייב. לייב זה הכי טוב. איך אני אערוך סרטון? אתה לא תערוך. מי שרואה את הסרטונים שלי... רציתי לומר להם מי רוצה לשחק פורטנייט? אף אחד לא רוצה לשחק פורטנייט. הערוץ שלי זה ערוץ ברמה. שלי זה ברמה. What the fuck?
וואטאבר. ניסיון אחרון. יש לי עוד 3 ניסים, תשתוק. יואו, למה זה כזה קשה? הבנתי. אולי תהיה תנוב. לא, זה לא נוב, אתה נוב. הבנתי. למה יש לי נגי? סליחה, עכבר קטן וחמוד. יש לי 100 פינג, איזה כיף. למה זה לא עובד? מצטערים מצטער על כפיר, אבל הוא קצת מעצבן. מאוד מעצבן. אני הולך לסלון, לשחק במשתמש הטוב שלי. בוא. טוב, ככה אני מסיים את הסרטון, אז ביי.